מדי שנה מוצאים מבתיהם בישראל 10,000 ילדים. במרבית המקרים להורים כלל אין ייצוג בערכאות השונות ובבית המשפט, ומבלי להבין מה מתרחש, הילד נלקח מהוריו על ידי הרשויות. לא אמנו שזה משהו שיכול בכלל לקרות, לא היינו עם ייצוג של עורך דין, ופשוט יצאנו מבית המשפט עם עגלה, עגלה ריקה, והפקידת סעד לקחה לי את התינוקת מהידיים שהייתה בת 3 חודשים. יעל היא דוגמה למצב המורכב שעוברות המשפחות. בעלה הקודם, לפני 14 שנים, היה אלכוהוליסט, ולמרות ניסיונותיה לשכנעו להיגמל, היא לא הצליחה. היא לא חשבה שהמחיר שתשלם יהיה לאבד את ילדיה. הייתי בהלם טוטלי, לא יכולתי רגע אחד להיות בשקט בלי התינוקת שלי. עכשיו, כשהצליחה לזכור עורך דין, היא מחדשת את המאבק להחזרתם לחיקה, אבל בלי הייעוץ שלו זה לא היה מתאפשר. יש קשר ישיר בין מצב סוציו-אקונומי ובין השמה חוץ-ביתית, הוצאה של ילדים מהבית של ההורים שלהם. הילדים האלה בדרך כלל באים ממשפחות מאוד עניות, במעמד סוציו-אקונומי נמוך, ורואים קורלציה ישירה בין הוצאה מהבית ומצב כלכלי. על פי נייר שהוכן לאחרונה בסיוע המשפטי במשרד המשפטים, ב-93% מהמקרים שבהם להורים לא היה עורך דין, הבקשה להוציא את הילד מהבית התקבלה בבית המשפט, לעומת רק כ-63% כשההורים היו מיוצגים. רק שמבין כ-850 הליכים חדשים מדי שנה שעוסקים בהוצאה ממשמורת, פחות ממחצית מיוצגים, כ-370 בלבד. מדי שנה המדינה מוציאה על מסגרות חוץ ביתיות 685 מיליון שקלים, עלות לכל ילד נעה בין 5,000 ל-14,000 שקלים בחודש. גם הדס, שילדה הוצאה מהבית לפני 5 שנים, לא הבינה שהיא לבד במערכה הזו. לא יכולנו לעשות כלום. לא יכולנו להתנגד, לא יכולנו לעשות ממש כלום, כלום. שום דבר. אתם עורך דין בשלב הזה? לא. יש לך כסף לממן עורך דין? ממש לא. מצב שלי ממש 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 על הפנים. כדי לקבל סיוע משפטי מהמדינה צריך לעמוד במבחן זכאות מחמיר מאוד, למרות שגם כך מרבית המשפחות המגיעות לדיונים האלה נמצאות במצב כלכלי חמור. שר הרווחה חיים כץ אימץ חלק ממסקנות ועדת סילמן שבחנה את הנושא, ונתן להורים אפשרות לערער על הוועדות בטרם מגיעים לבית המשפט, אבל שם בדיונים המצב נמשך. אדם שיגנוב לחמניה מהמכולת, אם יעמוד לדין, יזכה להגנה מלאה מטעם המדינה. מי שילדיו עשויים להיות מוצאים בכוח לפנימיה, יהיה בבית המשפט חשוף לגמרי. הפער והכוח שהמדינה מפעילה אל מול האזרח מחייב את המדינה, ואת רשויותיה לדאוג לייצוג משפטי שכזה, כדי להביא את הקול של ההורים ושל הקטין בפני בית המשפט. גם העובדים הסוציאליים שחושבים שלמרות הקושי צריך להוציא ילדים מהבית, סבורים שבכל מקרה צריך לדאוג גם לזכויות של ההורים. בתצהירים שהגישה האגודה לזכויות האזרח בעתירה לבגץ, כותב עובד סוציאלי בעילום שם: פעם נכחתי בוועדה עם סבתא ממוצא אתיופי שלא הבינה בכלל עברית. אמנם הייתה מתורגמנית, אבל דיברו שם על אפשרות של הכרזה על הנכד כקטין נזקק, והיה ברור שהסבתא לא מבינה בכלל מה זה ומה המשמעות של זה, למרות שהיא הסכימה לזה. הוא מוסיף בתצהיר: זו בעיה, הורים לא לגמרי מבינים מה קורה. תשאלו את הילדים מה אתם רוצים, תשאלו את הילדים בעצמם מה אתם רוצים, הם יענו לכם. כל הילדים פה אחד יגידו, אנחנו רוצים לאבא ואמא. תשאלו אותם, בבקשה. שואלים את הילדים, אבל גם בתחום של ייצוג קטינים בבתי משפט, ישראל נמצאת מאחור. זה נתון לשיקול דעתו של השופט. רק מחצית מהילדים מיוצגים בארץ, בניגוד למצב בחול שבו יש חובה להצמיד לילד עורך דין בכל הליך של הוצאה מהבית. עכשיו המדינה צריכה להכריע אם תספק לכל אזרח את זכות הייצוג, גם כשזה נוגע לתא המשפחתי.